היי, אני סיגל רהב, מאמנת מומחית להתנהלות עסקית. אני רוצה לדבר איתכם היום על ביטחון עצמי. בחרתי דווקא בנושא הזה להתחיל את סדרת הסרטונים שלי, מכיוון שאני חושבת שההצלחה, כל הצלחה שהיא, בנויה על ביטחון העצמי שלנו. ככל שנהיה יותר בטוחים בעצמנו, המשחק במצבים מסוימים יהיה לטובתנו. ניצור רושם ראשוני טוב יותר, נתבלט יותר, ניצור קשרים בין אישיים חדשים ועוד המון דברים טובים. אני יודע שלחלקנו ביטחון עצמי בא בקלות ובמהירות, ולחלקנו נדרש זמן להתגבר על החששות והפחדים, על אי הוודאות ועוד כל מיני רגשות טבעיים נוספים. היום אני רוצה לגלות לכם שאין צורך להרגיש ביטחון עצמי גבוה על מנת לשדר אותו לסביבה שלכם. אני אומרת שעליכם להיות מודעים ל5 טיפים בלבד. להתאמן עליהם, ובכך ליצור רושם שונה מהרגשה הפנימית שלכם. אני יודעת שזה כמו סוג של משחק. בהתחלה זה כן יהיה ככה, אך ככל שתתאמצו וכל שתאמצו לכם את הטיפים הללו, הם יהפכו למציאות. אז בואו נתחיל. הטיפ הראשון שלי זה שפת גוף. שפת גוף בסיסית. הקפידו על גב זקוף, הימנעו מתנוחה כזאת עייפה ומכונסת, כתפיים משוחות לאחורה וידיים גלויות. גם אם תרגישו בהתחלה מעט נבוכים מהתנועות המלאכותיות האלה כביכול, תקפידו שלא לוותר על אימוץ הרגלי שפת הגוף שלכם, כיוון שזו נחשבת לדרך היעילה ביותר להקרין ביטחון עצמי כלפי הסביבה. ישנם אפילו מחקרים שהממצאים שלהם מראים כי אנשים המשנים את שפת הגוף לטובה משפיעים גם על אופן שבו הם תופסים את עצמם. טיפ מספר 2. המאפיינים ההתנהגותיים. לאורך שיחה עם כל אדם, השתדלו לשמור על קשר עין רציף, כיוון שלאנשים בעלי ביטחון עצמי נמוך יש נטייה טבעית שלא להשאיר את המבט מתוך ביישנות, או תחושת מעמד פחות, או כל סיבה שהיא. מורידים את הראש. בנוסף, מומלץ לתרגל דיבור איטי ורהוט, על מנת להקרין רושם של רוגע ונינוחות. ולסיום, כמובן הקשבה. הקפידו להאזין לבין השיח שמולכם. אל תפחדו אפילו אם ישנה מעט שתיקות מביכות. זה התנהגות כזאת של שתיקה מביכה יכולה לקחת אתכם לזמן לסדר לכם את המחשבות שלכם. הטיפ השלישי, חייכו. חיוך הוא אחד הדרכים הנפלאות והפשוטות ביותר להתאפס כאנשים הבטוחים בעצמם בעיני הסביבה. במחקר שנערך באוניברסיטת דיוק שבארצות הברית, נמצא כי אנשים נוטים לזכור במהירות רבה יותר פרצופים מחייכים. לכן לזכור את הרווח הכפול, גם הקרנת תחושת ביטחון עצמי גבוהה וגם השתלבות מהירה של הסביבה החדשה. טיפ 4. לשאול שאלות. ככל שתרבו לשאול שאלות ולהפגין עניין, כך תקרינו לסובבים אתכם שאינכם אנשים הסיסנים החוששים לדבר. גם בטווח הארוך תצאו מורווחים, כיוון שריבוי השאלות יוביל אתכם להתחבר מהר יותר עם אנשים שלא מכירים אתכם, וכמובן הידע האישי החדש ייתן את אותותיו על הביטחון העצמי שלכם. טיפ 5. מילים חזקות. לעתים אנחנו לא מודעים עד כמה למילים שאנחנו בוחרים יש את הכוח לשנות. את האופן שבו אנשים שבסביבה שלנו תופסים אותנו. מסיבה זו, תקפידו להתאמן כדי שלא ליפול למלכודות של שימוש בשפה הססנית. וסגלו לעצמכם בהדרגה מילים חזקות, שיהפכו את המשפט שלכם להצהרה החלטית. במקום לומר אולי כדאי שעשה זאת, החסירו את האולי, אמרו כדאי שעשה זאת. ובמקום לומר אני משער שזה לא עובד כך, שנו את המשפט לדעתי זה לא עובד כך. בדרך זו תשרו על הסובבים אתכם תחושת סמכותיות וביטחון. אז אתם הבנתם את זה? 5 טיפים בלבד. שפת גוף בסיסית, מאפיינים התנהגותיים, חיוך, שאלת שאלות ומילים חזקות. תנסו, תתאמנו, ואני מבטיחה לכם שתתחילו להרגיש את השינוי יותר מהר ממה שאתם חושבים. יש לכם שאלות? אתם רוצים לשתף? אתם מוזמנים לכתוב כאן למטה. ביי!